ועכשיו אני שמח להזמין מאוד את דוקטור נועה אלבלדה, שמנהלת אצלנו בתוכנית את כל המידע, את כל הממד המדעי, ואחרת על כל תחום הערכה בתוכנית שלנו. נועה תנחה את הפאנל שבו יהיו מנהלי את הספר, שבהם מתקיים את התוכנית שלנו, וכל זה כדי לספר טיפה איך פיתוח חברתי רגשי מבוסס מיינדפולנס נראה אחת לספשוטה. אני רוצה להגיד תודה רבה כבר מראש לחברי הפאנל, איילת ביטון, מנהלת בית ספר לחינוך מיוחד, התומר בנס ציונה, אשרף סביחת, מנהלת תיכון עתיד אל-נדהה בכפר קרה, ונדה רבין, מנהלת תיכון אורט נעמי שמר בגן יבנה, אייל מוזיקן, מנהלת חטיבת ביניים, חיים גור בנתניה, רותי קרן, שמנהלת בית ספר היסודי ואריאל שרון בחולון, שחף גרדה, שמנהלת בית ספר לחינוך מיוחד, סביון ברמת גן, ותומר ווליד דגן, שמנהלת תיכון אומנויות בירושלים. תודה רבה לכולכם שבאתם, אנחנו מאוד מאוד שמחים שאיתנו בתוכנית ואיתנו פה בפאנל. נועה, בבקשה. תודה רבה לעמוס, רגע חילופי משמרות, ענייני הטכנולוגיה, נושמים עמוק והכל בסדר. אוקיי, ספוריים טובים לכולם ולכולן וברוך. ברוכים הבאים מנהלים ומנהלות יקרים. אני ככה מאוד מתכבדת ומאוד נרגשת לשוחח אתכם לפני כל הקהל הזה. אני רוצה רגע להתחבר להרצאה של נאווה ולהזכיר בעצם שנאווה סיפרה לנו שהחשיבות של החיבור האנושי בינינו היא שמאפשר לנו בעצם לתמוך אחד בצרכים של השנייה, גם הצרכים הגופניים וגם הצרכים הפסיכולוגיים. ואנחנו יודעים שהדבר הזה חשוב במיוחד ברגעים של משבר ואתגר, כמו השנה האחרונה שכולנו עברנו ביחד, כי בדיוק ברגעים האלה מופעלות אצלנו מערכות הסטרס, ההישרדותיות, והמשאבים הגופניים והפסיכולוגיים שלנו הולכים ונשחקים, הולכים ומדלדלים, ודווקא ברגעים האלה החיבור האנושי והתמיכה בצרכים יכולים להיות ממש מקור של חוסן ועמידות, שמאפשר לנו לנהל את עצמנו בצורה מיטיבה, גם עבורנו וגם עבור אחרים בתוך הקושי. אני חושבת שזה היה גם הקושי העיקרי בקורונה, שזה בדיוק, זו הייתה שנה שבה רצינו להתקרב ולתמוך אחד בשני, וכל הזמן אמרו לנו, אתם לא יכולים, אתם צריכים להתרחק, זה היה מאוד מאוד לא טריוויאלי בשבילנו כבני אדם. מה שעוד נאווה הציע לנו בהרצאה שלה, זה שמיינדפולנס, האיכויות שהוא מביא, כמו עצירה ויציאה מאוטומט, קשב ומודעות גבוהה יותר למה שקורה בתוכי, מסביבי לאנשים אחרים, גישה בלתי שיפוטית, כל הדברים הנפלאים האלה, זאת בעצם דרך אפשרית אחת שמאפשרת לנו להתקדם לחיבור מיטיב עם עצמנו ועם אחרים, כדי שנוכל לתמוך בצרכים ההדדיים שלנו. האיכויות האלה של המיינדפולנס יכולות להיות מיושמות ברמה האישית והבין אישית, אבל גם ברמה הארגונית. זאת אומרת, אפשר ממש לדבר על ארגונים שהופכים להיות מה שאנחנו קוראים אצלנו בתוכנית, ארגונים קשובים, ארגונים שיודעים לעצור, להתבונן במה שקורה בתוכם, לזהות כל מיני אזורים חמים שבהם אין סיפוק של צרכים, ולתת שם תמיכה בצורה שהיא מותאמת וגמישה. אז בפן הזה אני באמת ככה נרגשת ומתכבדת לארח מנהלים ומנהלות מבתי ספר שמשתתפים בתוכנית שלנו, ואנחנו נשוחח קצת על איך אנחנו מתקדמים לעבר המטרה המאוד שאפתנית והמאוד לא פשוטה של טיפוח החיבור האנושי, ממש כערך, כערך של בית הספר, מתוך הבנה עמוקה של החשיבות של החיבור האנושי הזה לתמיכה בצרכים של כלל קהילת בית הספר, במיוחד במצבים שבהם העולם והסביבה גוזלים מאיתנו הרבה מאוד משאבים ואנחנו צריכים להתמלא מחדש. אז אם אנחנו מדברים על חיבור, אנחנו נעשה קודם כל היכרות ממש קצרה, כזה סבב ובליץ, ואני אשמח ככה אם כל אחד מהמנהלים פה יוכל להציג את עצמו, להגיד את שמו, את שם בית הספר שהוא מנהל וגיל התלמידים, ואם יש לבית הספר איזשהו מאפיין ייחודי, וכדי שזה יהיה מסודר, אז אני פשוט אפנה אליכם בשם, אז אני אלך לפי הסדר שאני רואה אצלי בחלונות, אז איילת, אנחנו נתחיל איתך, רק את צריכה להוציא את עצמכם ממיוט, אני מציעה שכולכם אולי תצאו ממיוט, כדי שככה השיחה תהיה זורמת. גם אפשר, כן. היי לכולם, אני איילת, מנהלת בית ספר התומר, בית ספר לחינוך מיוחד לתלמידים לקויי למידה רב בעייתיים,
שנמצא בנס ציונה, בית הספר הוא נותן מענה לתלמידים מכיתה א' ועד גיל 21, בית ספר אזורי, שמגיעים אליו תלמידים שמלמעלה מ-40 יישובים, וחייבת לומר שאני הצטרפתי לתוכנית בשנותיי הראשוני כמנהלת, וזה הדבר הכי טוב שיכל לקרות לי, ואני מרגישה שבזכות התוכנית אני פיתחתי זהות ניהולית ייחודית, בדיוק כמו שחלמתי, ממש מדויקת לי. תודה. תודה, איילת, אנחנו נחזור לזה בהמשך, תודה. אייל? היי, שומעים אותי? היי. שומעים אותך מעולה, אני לפחות שומעת אותך מעולה. אז שלום, אייל, מנהל חטיבת ביניים חיים גורי בנתניה. חטיבת סומחת, זאת בעצם השנה השלישית של בית הספר אי פעם. התחלנו בשנה הראשונה עם זין, עלינו זין ח' והשנה אנחנו פעם ראשונה חטיבה מלאה זין ח'ט, וגם כן שותף לאמירות של הילד, שנכנסנו בשנה השנייה של בית ספר באופן כללי, ולשנה השנייה שלי בניהול בבית הספר, עם צוות חדש, והחיבור הזה של גיבוש זהות בית הספר תוך כדי תהליך סגול, זה אחד הדברים הטובים ביותר שאני חושב שעשיתי בבית הספר, ואנחנו צומחים, שנה הבאה אנחנו י', י' א', כלומר נהיה זין עד י' ב', עוד 3 שנים, תבואו לטקס סיום. נזכור את זה, תזמין אותנו. אתם מוזמנים, מאוד. רותי, אנחנו נעבור אלייך. אז שלום לכולם, שמי רותי קרן, אני מנהלת בית ספר אריאל שרון בחולון, בית ספר יסודי, כיתות א' עד ו', בית הספר ותיק כבר יחסית לקודמיי, לא לקודמיי, אלא לקודמי לאייל, הוא בן 10, זו שנתו העשירית. כמו שאמרתי, כיתות א' עד ו', והייחודיות שלו, שזה בית ספר שמלמד למידה מבוססת פרויקטים, וכל ההתנהלות סביב הלמידה מבוססת פרויקטים היא מאוד משמעותית למה שקרה לנו בנושא של מיינדפולנס, מאוד התחבר לנו, ואני אספר על זה בהמשך. מצוין, תודה רותי. שחף. שלום, אני שחף, מנהלת של בית ספר סביון ברמת גן, בית ספר לתלמידים בכיתות א' עד ח', בית ספר ותיק מאוד. הבית ספר המאפיין שלו נקרא לילדים עם הפרעות התנהגות, אבל אנחנו לא רואים את זה ככה. אנחנו טוענים שיש לנו ילדים עם קושי רגשי, שהביטוי שלהם הוא התנהגותי. זאת השנה השנייה שאני מנהלת את בית הספר, השנה הראשונה של התוכנית, ואין דבר יותר טוב מלהיכנס לניהול יחד עם ליווי של בית ספר סגול. ואני אמשיך לפרט על זה אחר כך. תודה. תודה, שחר. תודה. תומר. צהריים טובים. אני תומר מהתיכון לאומנויות בירושלים. בית ספר ייחודי במגמות אומנות, מזין עד י"ב. בעצם כל תלמידות ותלמידי בית הספר לומדים באחת מ5 מגמות אומנות כבר מכיתה זין, ברמה מאוד מעמיקה, בשאיפה למצוינות. מעבר לזה עוד מאפיין שלי בית הספר, שהוא בית ספר שמכיל תלמידי חינוך מיוחד, יש לנו 9 כיתות חינוך מיוחד, משולבות באופן מלא. לתקשורת, ילדים עם בעיות רגשיות באמת, וגם כיתה של ילדים עם קשיים נפשיים. זהו. תודה. אשרף, נעבור אליך. שלום רב לכולם, אני אשרף, מנהל בית ספר עתיד הנהדה בכפר קרע. בית הספר הוא בית ספר 6-שנתי. בית הספר הוא על אזורי, בית ספר שכולל תלמידים בערך מכ-15 יישובים, ונמצאת בו אוכלוסיית תלמידים מאוד חזקה מבחינה לימודית. וחשוב להזכיר כאן, כי זה אחד מהדברים שאנחנו פגשנו אותו באמצעות המיינדפולנס, והעיר אותנו לגבי הרבה דברים. בעצם בית הספר הוא עוסק בשכבה העליונה מבחינת המאמץ המתמיד שלו להיות תמיד מעל קרוב ל-100%, וזה אתגר לא פשוט, ואני חושב שהמיינדפולנס גם עזר לנו להבין את המציאות שלנו. יופי, תודה רבה, ואנחנו גם ככה נחזור לזה בשיחה איתך. ואחרונה, חביבה, ונדה. אז שלום לכולם, שמי ונדה רבין, אני מנהלת אורט על שם נעמי שמר, זה בעצם בית ספר תיכון 6-שנתי, מזין עד י"ב. סיימנו לצמוח לפני כמה שנים, הבית ספר בן 13.
תיכון ציבורי, רגיל, עם אזורי רישום, מסודרים ומוגדרים, זאת אומרת אין איזשהו צבע מהבחינה הזאת, וזו שנה שנייה שלנו בתוכנית סגול. יופי, תודה ונדה. אז את השאלה הראשונה שלי, אני רוצה להפנות לשחף ולאייל, אני חושבת שנתחיל עם שחף ואז ככה נעבור לאייל, והשאלה הזאת היא דווקא שאלה שמכוונת יותר למקום האישי שלכם כמנהלים. אתם בעצם כמנהלים ומנהלות, מוטלת עליכם המשימה הלא פשוטה של ניווט של מערכת כמו בית ספר, שהיא סופר מורכבת בימי שגרה, ואני בטוחה שהיא הפכה להיות עוד יותר מורכבת בימי משבר, כמו שקרה בשנה האחרונה. ואנחנו שמענו בהרצאה שנה ואת המטאפורה על החמצן, כשאנחנו יושבים במטוס וככה נופלות מסכות החמצן, מה אומרים לנו הדיילים והדיילות? אומרים לנו, אם אתם יושבים ליד ילד, קודם שימו את מסכת החמצן עליכם, ורק אחר כך תשימו אותה על הילד, כי אם אתם לא תטפלו בעצמכם קודם, פשוט לא יישאר מי שיעזור לילד במצב הזה. אז אני רוצה לשאול אתכם, איך אתם מרגישים שהתרגול של האיכויות של המיינדפולנס, עזר לכם באופן אישי לקבל חמצן, זאת אומרת, ככה לתמוך בצרכים האישיים שלכם כמנהלים ומנהלות, כדי שתוכלו להיות פנויים, לתמוך בצרכים של צוות והתלמידים בבית הספר, ככה באמת שאלה שישר הולכת למקום האישי, אז שחף אנחנו נתחיל איתך. אז אני אגיד שהאיכויות של המיינדפולנס, קודם כל ללמוד לתרגל וללמוד להרגיש, וכל התמיכות הנוספות של בית ספר סגול, הם היו עוגן מאוד חשוב עבורי. לא רק משהו שמחזיק את הספינה שלא תיטלטל, אלא גם משהו שאפשר כל פעם לחזור אליו ויחד איתו לחוף מבטחים. אני אתחיל בהשתלמות הבית ספרית, שאני והצוות חיכינו לה בחיליון עיניים, לכן המנחה שלנו, ידענו שיש את הנקודת זמן הזאת, שבה כולם ביחד יכולים לנשום. אני לבד לא, אני ידעתי מיינדפולנס לפני זה, לא יכולתי להביא את זה לצוות, העזרה של ההשתלמות הבית ספרית, זה היה מתנה משמיים עבורי, והצוות ביחד למד להרחיב את הלב, והוא גם למד להבין מה קורה לו, וגם אני כמנהלת למדנו ביחד להבין מה קורה לנו, מה זאת הטלטלה הזאת שאנחנו עוברים. מה אנחנו עושים? העובדים בסגר, הילדים נמצאים בבית, יש גם לחלקם בעיות של פרנסה, כולנו נרשים, ואנחנו עבדנו כל הזמן, אנחנו יום אחד לא ישבנו בבית, ישבנו בבידוד שבוע בסגר השלישי, אבל כל הזמן אנחנו עבדנו, ואיכשהו הצלחנו להחזיק אותי, צוות הניהול ואת הצוות כולו, אסופים, מאוד מאוד אסופים. וכן אני יכולה להגיד שבהשתלמות עצמה למדנו להבין למה אנחנו מרגישים את כל הרגשות המכבידים האלה, את כל המכאובים בגוף, ממש לאנשים היה מכאובים בגוף. למדנו איך לשחרר אותם, למדנו שלפעמים המחשבות ככה עושות עלינו איזושהי עבודה, אז גם איך להשתיק קצת את המחשבות האלה. פתאום גם כל השפה בית ספרית איכשהו השתנתה, פחות שמנו לב להתנהגויות השונות, יותר שמנו לב לרגשות, מה מפעיל אותנו, מה מפעיל גם אותי, יכולתי להגיד חבר'ה, שמעו, היום הבן שלי הטריף אותי עם הזום, תעשו לי טובה, אני יכולה לאיזה שעה שקט, ואף אחד לא נראה, שמבינו שהמנהלת לא השתגעה, גם המנהלת זקוקה לאיזושהי שעה של שקט. בקווים מקבילים כל זה עבר גם אל התלמידים, בלי הרבה מאמץ, התוכנית הבית ספרית השתנתה, מהצלחתי להוציא ציוד, הצלחתי לזהות שערה בתוכי ובחרתי פעולה מרגיעה יותר או מועילה יותר להתנהגות. יש גם את העזרה שלכם של הליווי מובילי סגול, ששם כמנהלת, ואני אגיד כמנהלת חדשה בבית הספר, קיבלתי כלים ניהוליים מאוד משמעותיים, כמו לדעת לייצר שיח לא שיפוטי, שיח שבונה משהו. אנחנו כולנו אומרים שאנחנו לא שיפוטיים, אבל זה כל כך קשה להיות באמת לא שיפוטי, לשבת עם אשת צוות שקשה לה, והיא לא מצליחה לתפקד, ואיכשהו להגיד את זה בצורה לא שיפוטית, ועוד לבנות מזה איזשהו ביחדנס גדול. הכלים המשמעותיים... כן, אני חושבת שאחד הדברים, נועה, שחשוב לציין, שהעברנו לצוות, זה להתמודד עם האורחים. גם שלי וגם שלהם, להבין שיש אורחים, להבין שהמחשבות שלי הן לא באמת אמת ודאית, ולדעת איך להתמודד איתם. יופי,
אז בעצם שאת מדברת על אורחים, את אומרת בעצם ללמוד להתמודד עם כל מיני מחשבות שלפעמים הן לא נעימות, עם כל מיני תחושות שעולות מהגוף שהרבה פעמים דווקא רוצים לברוח מהם וכולי, ואם אני ככה מסכמת את מה שאמרת, אני בלטו לי שלושה דברים. הדבר הראשון, את חזרת המון פעמים בהתחלה על המילה ביחד, אני שאלתי אותך שאלה על עצמך, ואת ככה, את אומרת לי בעצם לא, זה לא רק אני, זה אני וכל הצוות שלי ביחד, הדבר הזה ממש ככה חיבר אותנו. מה שעוד את אומרת זה צלילה לעולם הפנימי, כן, היכולת שלי פתאום לעצור ולשים לב לרגשות ותחושות ומחשבות, משהו שאנחנו מאוד טובים בלברוח ממנו. והדבר השלישי שהזכרת, וזה שהוא חוזר אליך כמנהלת, זה הנושא הפרקטי. זאת אומרת, קיבלתי גם בעצם כלים שמאפשרים לי לקחת ולהתחיל להטמיע את זה בתוך בית הספר, כדי שזה לא יישאר ברמה האישית שלי כמנהלת, ואפילו לא ברמה של הצוות, אלא יגיע גם לתלמידים. אז תודה רבה, ממש מחמם את הלב. ואייל, גם ממך הייתי שמחה לשמוע ככה על מסכת החמצן. אז זהו, ככה, אני קראתי מהשאלה שלך להתייחס יותר לפן האישי ועל מסכת חמצן האישית. יש לי באמת הרבה מה להגיד על המיינדפולנס ועל השנתיים המרתקות שלנו יחד. וככה, אני בראש שלי מריץ כל היום ככה מה אני יכול להגיד היום. והדברים, מה שאני בא להגיד, הם יומיומיים. החלטתי לתת שתי דוגמאות מהיום שלי היום. היום שלי התחיל בחמש וחצי בבוקר, לפני שהשמש זורחת. והתחלתי באיזושהי פעילות, לא משנה. בשש בבוקר פתאום השמש התעוררה, ועצרתי את עצמי, יש לך איזה 30 שניות, אולי דקה, פחות מדקה. נשמתי אוויר קר, הסתכלתי על השמש, היה עננות, מי שראה, לא יודע, תחשבו את זה, כמה אנשים הסתכלו היום בשש בבוקר, לא יודע, הייתה עננות נפלאה לכיוון מזרח, והתחלתי את היום שלי, ואמרתי, את זה אני חייב להזכיר היום. ועכשיו אני תמיד אוהב להסתכל על הסביבה, אבל בעזרת המיינדפולנס זה החמצן. לקחת חצי דקה כזאת, וזה יכול לתת לך אנרגיה ליום שלם, אפילו לפעמים ליומיים. הדבר הקטן הזה. וזה בדיוק תמצית של סוג של המיינדפולנס. עוד דוגמה מהיום, במהלך היום, אחרי הנשימה הנחמדה הזאת, זה אימא ששלחה לי הודעה שבגדול, אם אני מקשיב לה, אני צריך להתפטר בזה הרגע, כי אני עושה עבודה מאוד מאוד גרועה בתפקידי, אני וכל הצוות שלי, וכולנו, ואני יודע שזה לא נכון. עכשיו, וזה האוטומט. האוטומט היה יכול לפנות עכשיו, להרים לו את הטלפון, או להרים טלפון למישהו מהצוות, ולהיכנס במישהו מהצוות, להעביר את האגרסיה, ולא עשיתי שום דבר. לא חזרתי אליה, לא פניתי לאף אחד מהצוות, נחמית פה איתי, אפילו לא דיברתי איתה, אז היא לא יודעת שזה קרה. וזה היכולת שלך, וזה מה שאני לקחתי מאוד מהמיינדפולנס, זה זמן ההתאוששות. לקחתי, שמתי את זה בצד, והדבר הזה מבחינתי הוא כבר נעלם, הוא לא קיים, הוא עבר. ברור שאני עושה את הטיפול עם אותה אימא והכל, אבל אני לא נכנס למפולת הרגשית של הדבר הזה. אני לא נכנס לתוך מוטרדות עמוקה בגלל, זה מקרה עצוב, אבל אני לא לוקח אותו איתי וצובע לי את היום בשחור הזה. זה הזמן ההתאוששות. דבר אחרון, סתם ככה, אפשר עוד מה, או שאת רוצה לעבור הלאה? במשפט. במשפט אחד, סך הכל, גם שתכירו, אני אב לארבעה ילדים, מ-0 עד 8, שכולם בחודש האחרון חוגגים יום הולדת, ואשתי בחינוך המיוחד, ואני חושב שעצם כך שלא הבאתי את השפיות שלי בשנה הזאת, זה הרבה בזכות המיינדפולנס. זהו. טוב, באמת, באמת נשמע מאוד מאתגר, תודה ככה על התשובה, ותודה על השיתוף האישי הזה. ובדברים שלך אני בעצם שומעת קודם כל את האיכות של העצירה, אתה מספר את הסיפור הזה על ה-30 שניות בבוקר שהסתכלת ופתאום השמש יצא וכו', אז באמת האיכות הזאת של העצירה שמתחברת לסיפור השני שספרת על אותה אימא, וזה גם השנה והזכירה, היציאה מהריאקטיביות, כן? קורה משהו, אני לא ישר מגיב, האוטומט שלי מתפרץ, אלא אני יודע רגע ככה לעצור, לנשום, ולכוון את עצמי לכיוונים יותר מיטיבים, שזה במקום להרים טלפון ולצרוח על האימא הזאת, אני לא יודעת מה אתה הולך לעשות איתי כמובן, אבל אני מניחה שזה יהיה משהו יותר מבוסס ויותר מאורגן מאשר האוטומט שרוצה באמת להתקשר ולהגיד לה כל מיני דברים לא נעימים. בדיוק. תודה, באמת תודה ככה. תודה על המבט האישי, זה ממש לא מובן מאליו. אני עוברת לתומר. רגע, אלון יסתדר לי אותו בספוטלייט שנוכל לראות אותו. היי תומר. תומר, עליך יש לי שאלה שהיא שאלה אישית, שאלה שבאה באמת ממקום שמעניין אותי, וחשבתי עליה אתמול בבוקר, אבל זו שאלה שכבר ככה מסקרנת אותי מאז תחילת המשבר הזה, כשאני חושבת על התוכנית שלנו.
להרבה אנשים יש נטייה לחשוב שתרגול של מיינדפולנס זה משהו שעושים כשנמצאים רק במצב של רווחה, כשיש הרבה אוויר לנשימה וכשיש הרבה משאבים פנויים, כי התרגול בעצמו בעצם דורש השקעה לא מועטה של זמן ומשאבים. יחד עם זאת, אם אנחנו מבינים שהתרגול והאיכויות שהוא מביא איתו בעצם עוזרים לנו דווקא לפנות משאבים, להרחיב את המיכל הפנימי שלנו, אנחנו מבינים שההשקעה הזאת מאוד משתלמת. עכשיו, לי ברור שמאחר שאתם כולכם מנהלים שנמצאים בתוכנית, אתם מבינים את הכדאיות של ההשקעה הזאת, כי בחרתם להצטרף לתוכנית, אבל אני שואלת את עצמי, כאילו, מה הביא אותך להישאר שם גם במצב משברי של קורונה? כי הרי יכולת להגיד, תקשיבו עכשיו בספר באיזשהו מצב של משבר, אנחנו בחירום, בהישרדות, לא מתאים עכשיו תוכנית של מיינדפולנס, צריך לעצור הכל, לזרוק את כל מה שלא חיוני, ונחלור למיינדפולנס אחרי שהדברים יירגעו, ואתם לא עשיתם את זה, אתם התמדתם והמשכתם, וככה זה מעניין אותי, אם תוכל להתייחס לזה, אם היו מחשבות של אולי עכשיו זה לא מתאים, או אם דווקא המשבר הזה אמר, לא, זה בדיוק הרגע להתחבר יותר למיינדפולנס ולאיכויות שלו. אוקיי, אז באופן אישי, קודם כל התשובה מורכבת מגם וגם, כי באמת, וחשבתי על זה הרבה לאורך השנה, האם לי באופן אישי קל יותר לתרגל ולהיות מיינדפול כשטוב לי, לעומת מה קורה כשרע לי, או כשקשה לי, כשקשה לארגון, ואני חושב מיד על הלב, אני מרגיש כרגע שבאמת פשוט יותר לתרגל כשהלוז רגוע. והיה איזשהו, היה פיתוי באמת להגיד שאי אפשר יותר, אבל יחד עם זאת, אנחנו כן המשכנו, אני אומר בכנות שלא המשכנו בשיא הכוח, לא המשכנו כמה תוכנן, אבל המשכנו מכמה סיבות אני חושב. א', כי בעצם המשבר והמשברים שחווינו השנה, גם הקורונה, אבל לא רק, ועברנו עוד כמה טלטלות ואתגרים, רק העצימו את הסיבות, את המציאות של האבוק המפורסם, ראשי התיבות המפורסמים האלה, שרק מצדיקים את הסיבות שבגללה נכנסנו מלכתחילה לתוכנית. כלומר, זה שהמשבר הגיע, זה רק אומר שכדאי להישאר בתוכנית. שתיים. אני רק אגיד לטובת מישהו אולי לא מכיר, אז האבוק הזה בעצם מונח שמתאר את העולם המודרני כעולם שהוא נפיץ ובלתי צפוי וכאוטי. כן, ובאמת השנה האחרונה הייתה נפיצה, בלתי צפויה וכאוטית, והנוכחות של המיינדפולנס מאוד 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 חיזקה את היכולת שלנו להתמודד עם המציאות הזאת. ולכן זה היה ברור שזה חשוב ונכון. גם אמרנו, כמו שאומרים בבית ספר סגול, שככה זה עכשיו, זה המצב עכשיו, ואנחנו נמשיך עם התוכניות שלנו. עוד סיבה הייתה, כלומר, או אסטרטגיה, כלומר, גם כשנוצר תסכול מהפער בין התכנון לבין המציאות, בין הרצון להתקדם, להצליח יותר, לעשות תוכנית יותר משמעותית בבית ספר סגול, ו... שיותר אנשים יתרגלו וכן הלאה, אז היינו מודעים לתסכול הזה ולפער הזה, ובחרנו להמשיך גם מתוך נדיבות, גם מתוך שמירה על גחלת ועל רצף. והסיבה האחרונה שזה קשור לזה, המשבר יחלוף, בסדר? יש עכשיו משבר, יש מצב משברי, והוא ארוך, אבל הוא יחלוף. והתחושה שלנו היא שהמיינדפולנס הוא, יש בו משהו שהוא נכון, והוא מחובר באופן אמיתי לבית הספר ולמה שנכון לעשות, ולכן זה ברור שממשיכים. אז אתה אומר שבעצם התרגול עצמו מחובר אולי גם לערכים החינוכיים שבית ספר ככה מקדם אותם, ושלך ברור כמנהל שהתרגול הזה הוא באמת תרגול שצריך, שנקרא, לתחזק אותו ולהמשיך אותו, כדי שבאמת המיומנויות האלה יעמיקו ויתחזקו, ואתה אומר, בסדר, זמן משבר זה זמן קשה, אבל זה לא סיבה לזרוק את זה, אלא זה דווקא הזמן יותר להתאגן, יותר צריך להשתמש בזה כאיזשהו כלי שעוזר לנו לעבור את המצוקה הזאת. כן. יופי, תודה תומר. את השאלה הבאה אני רוצה להפנות לאשרף,
ועכשיו אנחנו ככה, עד עכשיו באמת דיברנו יותר ככה על הנושאים האישיים, אשרף, אליך אני דווקא רוצה לפנות שאלה שהיא יותר ברמה של ההסתכלות הארגונית, ההסתכלות על המערכתית. אנחנו במיינדפולנס מדברים הרבה על עצירה ופתיחה של הקשב, ואנחנו משתמשים במושג חיישנים, אנחנו מנסים לפתח חיישנים ממש כמו איברי חישה, כמו עיניים ואוזניים, שמאפשרים לנו לקלוט מידע פנימה, על ידי זה שאנחנו עוצרים, פותחים את הקשב, ומביאים איזושהי גישה לא שיפוטית, גישה שמאפשרת להרבה הרבה מידע להיכנס, לפני שאנחנו מתחילים לספר עליו כל מיני סיפורים. אפשר לעשות את זה ברמה האישית, אפשר גם לעשות את זה ברמה הארגונית. אנחנו אומרים שבעצם החיישנים הארגוניים מאפשרים להנהלה, אבל למי שעומד בראש הארגון, לשים לב למידע חדש, שלפעמים יש לנו נטייה להתעלם ממנו, לזהות מה שאנחנו קוראים אצלנו אזורים מקובצים או אזורים חמים בבית הספר, שבהם הצרכים לא מסופקים, וזה אזורים ככה שדורשים איזשהו סוג של טיפול. ואני רוצה לשאול אותך, אתה אומנם רק בשנה הראשונה של התוכנית, אבל זה נראה שאתם כבר ממש ככה עמוק בתוך התהליך הזה, ואני רוצה לשאול אותך, אם, קודם כל אם יש לכם כאלה חיישנים, והאם הם עזרו לך ללמוד משהו חדש על בית הספר, על הצוות שלך, על התלמידים שלך? כן. אמת, אני, כפי שהתחלתי בהתחלה ואמרתי שבית הספר עובד סביב ה-1-0-0 כמעט בכל דבר, אם זה ברמת המוצרים לתלמידים ואם זה ברמת השירות למורים. ולהיות שם זה לא פשוט מצד אחד, אבל אנחנו באמת הצלחנו לספק את המוצרים האלה הכי טובים לתלמידים והשירות הכי טוב למורים. ובכל זאת אנחנו בהרגשה מתמשכת שמשהו מתפספס. משהו מתפספס גם ברמת הקשר בין מורה לתלמיד, ומדדי המצב אומרים את זה, למרות שהתלמידים מקבלים גם שירות ברמה אישית טובה וגם ברמת התוצאות שלהם, וגם שירות של 5 כוכבים למורים. ובכל זאת יש משהו לא מלא, יש משהו חסר. אני חושב מאז שנכנסנו, מהמפגש הראשון שלי למיינדפולנס, עד שנכנסנו לתהליך בצורה מאוד עמוקה השנה, הצלחנו לעשות צילום רנטגן לבית הספר באמצעות ובעזרת המיינדפולנס. אנחנו עכשיו מבינים... אני צריכה לעצור אותך רגע, יש פה את תמר שהיא אחראית אצלנו על כל הפדגוגיה. תמר, תרשמי לך בבקשה את המושג הזה, צילום רנטגן לבית ספר, כי נראה לי שזה מושג שהולך להיכנס לשפה שלנו. באמת, הצילום עזר לנו להבין יותר את הבית ספר ברוח של המיינדפולנס. אנחנו הבנו אנחנו באמת מכונה משומנת, אבל הבנו עד כמה המכונה המשומנת הזאת דורסנית בכל הקשור להתייחסות האישית והאנושית, למרות שאנחנו רצינו להיות שם. אנחנו דוחפים את כל המערכת למקום הזה. בית הספר יש לו ייחודיות גם בתחום ההומניסטי, ובכל זאת פספסנו משהו שם. אז ברגע שעשינו את הצילום, כפי שתיארתי, זה כאילו צילום הרנטגן, הבנו שבעצם הריצה של בית הספר, של המורים, של התלמידים, גרמה לפספוס את העצירה הזאת החשובה לחשוב על מה שקרה לפני שאנחנו נתקדם למה שיקרה, היא כמעט לא קיימת. כי כולם מסתכלים זה על זה ורוצים להתקדם ולהשיג את היעדים והמטרות. את הרכיב של התחרותיות שבדרך כלל נמצא, לא בדרך כלל, הוא נמצא בבתי ספר אדומים לבית ספר שני. תלמידים שכולם בעל סף 100%, אז כולם מתחרים זה בזה בנוסף למורים. אז התחרותיות הזאת, במקום שבעצם תוביל אותם למקום שהוא נוח רגשית, כי הם השיגו את היעדים שלהם, הם הגיעו למקום כנראה מסוים שיש הרגשה של שחיקה, שיש קושי, של חוסר תקשורת טובה בין אישית. אני קראתי לזה במושגים של מקס ובר, אנחנו כנראה, אני הבנתי יותר שאנחנו במקום של החשיבה הרציונלית האינסטרומנטלית. ועכשיו האתגר של בית הספר שאנחנו מובילים לקראת השנה הבאה, איך אנחנו מובילים את בית הספר למקום של החשיבה הרציונלית, אבל הערכית, לא האינסטרומנטלית. ואני מאוד חשוב לי להגיד כאן, אל תחשבו שכאן אנחנו משנים מעולמות. אנחנו בעצם עוסקים יותר באיך. את המה של בית הספר נשאר כפי שהוא, את היעדים והסטנדרטים הגבוהים נשארו כמו שהם,
אבל אם אנחנו קצת מסתכלים אחרת על הדברים, ועושים את הדבר מתוך החלטה ולא מתוך יעדים, אני יכול לומר כאן שבשלב, אנחנו כל הזמן עוסקים כדי להשיג יעדים ומטרות. אנחנו רוצים להמשיך לעבוד כדי להשיג יעדים ומטרות, אבל באמצע צריך לעשות את העצירות האלה, לחשוב, לפתח קשיבות ארגונית גם מכלבי העצמי וגם מכלבי האנשים האחרים, כדי שההמשך לכיוון היעדים והמטרות יהיה בעצם תוך כדי ההחלטה. כולם יחליטו שהם רוצים להתקדם הלאה, ואפשר להגיע. ואם מישהו מחליט שלא מתאים לו, גם זה לגיטימי מבחינתי. מבחינתי הבריאות הנפשית של המורים, שלי ושל המורים ושל התלמידים, היא בסוף קודמת לכל. זה המקדם של ההצלחה בחיים שאנחנו רוצים. אנחנו לא רוצים רק הצלחה בלימודים, אנחנו לא רוצים רק הצלחה באקדמיה, אנחנו רוצים הצלחה בחיים. והצלחה בחיים היא יוצאת מכאן, מהמקום הזה שאתה בעצם שלם עם עצמך, אם אתה בריא נפשית ושלם עם עצמך ומסתכל על הדברים האחרת, אתה בעצם נמצא במקום שאתה עוסק יותר ב-being ולא רק ב-doing, אתה יותר לא נותן אוטונומיה. אני מדבר על עצמי כמנהל, גם על הצוות המורים וגם על התלמידים. נכון שאנחנו נמצאים בשנה הראשונה, אבל יכול להיות שהמכונה המשומעת עזרה לנו לפתח תובנות, ובכל זאת, את ההבנה שאנחנו כל דבר יכולים לעשות בבית הספר, כל דבר, אבל רק משנים קצת איך להשתמש בחלק מהמיומנויות, להסתכל על הדברים אחרת, להבין שבסופו של דבר אנחנו רוצים גם את האדם, זה החשוב, אנחנו עושים הכל למענו, אז לא נפספס אותו בדרך כדי להשיג ולעזור לו. והדרך מאוד חשובה, וזה מה שאנחנו עושים. אז תודה, מה שאני שומעת בדברים שלך זה שאתה בעצם מנהל בית ספר שיש בו הרבה תחרותיות והרבה שאיפה להצטיינות, ואנחנו יודעים שהרבה פעמים התחרותיות הזאת היא אמנם דוחפת אנשים להצטיין, אבל היא גם יכולה קצת לפרק שאנחנו הנושא שלנו זה בעצם החיבור של הרקמה האנושית, והתחרותיות הזאת הרבה פעמים דווקא גורמת להתפרקות ומרחיקה אנשים אחד מהשני, ואתה אומר, אנחנו בעצם באנו לחבר את כל האזור הקוגנטיבי והשאיפה להצטיינות וציונים גבוהים, עם העומק של העולמות הרגשיים והחברתיים, כדי שאנחנו לא נהיה רק מכווני תוצאה, אלא גם שהתהליך שאנחנו נעשה בדרך לשם יהיה תהליך יותר מיטיב, תהליך שיהיה לו בעצם איזשהו ערך. אני יכול לומר שעשית שיקוף מצוין. יופי. תודה רבה. באמת, אני גם נפגשתי באחד המודלים מאוד מעניינים, מסקרים. אני בשביל 9 שנים בניהול, לא... הרבה מאלה ששמעתי אמרו שהם חדשים, בכל זאת אני הרבה שנים. אני שמעתי על המודל של ההגדרה העצמית, איך בעצם ממפים את הצרכים של המערכת דרך המודל הזה, הוא מודל מצוין, אנחנו גם הכנסנו אותו כחלק, ככלי ניהולי, בתוך הצוות, איך אנחנו בודקים את כל 3 הרכיבים המרכזיים, איפה אנחנו מוקמים בכל אחד מהסעיפים, ומתקדמים הלאה. אני לא רוצה לקבל, לקחת... אתה יכול אולי, כן. להגיד אולי במשפט איך בדקתם, אתה אומר, הכנסנו את הכלי הזה של הכוונה עצמית, שבודק צרכים. מודל ההגדרה העצמית בעצם מבוסס בחלק הראשון, למשל, על הנושא של השייכות. כי אדם רוצה להרגיש את השייכות. אנחנו זיהינו שבית הספר, כמו בית ספר של השש, בו תחרות מאוד חזקה, קשה להיות. אז אני שואלת איך זיהיתם, מה היה הכלי דרך שיחות, דרך שאלונים שעשיתם, מה היה שם? אנחנו עשינו גם דרך, אמת, במיוחד בשנה, במצב של הווקה, כפי ששמעתי קודם מהתומר, אנחנו נאלצנו השנה באמת לעשות הרבה, כמעט כל חודש, חודש וחצי, אנחנו עושים גם סקרים, וגם ישיבות מיקוד עם הצוות, וגם ישיבות עם צוות הנהלה מורכב מאנשים שכל אחד אחראי על תחום אחר. אנחנו הגענו למסקנה הזאת שבאמת, קודם כל אנחנו רוצים לפעול לפי ולנתח את המערכת, לעשות גם צילום לפי המודל הזה של מודל ההגדרה העצמית, והבנו, וגם מובן מאליו, בית הספר הוא בית ספר שכל התלמידים רוצים להשיג 100%, זה לא פשוט, אז הם בתחרות מתמשכת, אנחנו יודעים שאנחנו בתחרות, אף פעם לא זהינו את זה כדבר מעיק, עכשיו מבינים שהתחרות פוגעת בשייכות. אז במקום שאנחנו נעסוק ונעסיק ונדחוף את התחרות לכאורה, אנחנו רוצים להשיג אותם השגים, אבל בשותפיות,
במקום תחרותיות, אנחנו עוברים לכיוון של יותר שותפיות בתוך המערכת. במקום שאנחנו נעסוק בדוינג, שזה מפחית את האוטונומיה, שזה המרכיב השני במודל ההגדרה העצמית, אנחנו יותר בכיוון איך אנחנו נעסיק גם את המורים וגם את התלמידים, גם בבינג ולא רק בדוינג. האמת, מבחינת המסוגלות, בדרך כלל זה המרכיב השלישי, בדרך כלל בתי ספר שלנו מאוד חזקים במרכיב הזה, ואז אנחנו באמת הצלחנו לזהות איפה נקודות החולשה, איפה נקודות החוזק של בית הספר לפי המודל הזה. ושוב, אני כאן אומר, זה לא העניין שאנחנו משנים הרבה דברים, אנחנו רק משנים את האיך, לא יותר, איך אנחנו מסתכלים על דברים אחרת, אנחנו נעשה אותם דברים, לא מבטרים על הסטנדרטים שלנו, אבל בכל זאת אפשר לעשות, אנחנו מזהים שאפשר לעשות, אבל רק באופן אחר, בשיטה אחרת, בגישה שמתחשבת באדם, בעצמי שלו, כדי שיצליח להתחשב באחרים בדרך יותר טובה. יופי, תודה אשרף, זה היה מרתק, ואני חייבת להגיד, אני באה מעולם המחקר והאקדמיה, זה גם תמיד מאוד משמח אותי לראות, כשהתיאוריות והמחקרים מתלבשים עם הפרקטיקה בשטח, ושני הדברים האלה בעצם מזינים אחד את השני. המון המון תודה, אני גם יודעת שהצטרפת אלינו ביום חופש, אז עוד יותר תודה שככה הקדשת מהזמן שלך, באמת תודה. את השאלה הבאה אני רוצה להפנות לוונדה, באמת שהשאלות שדיברנו עליהן עד עכשיו היו שאלות יותר ככה ברמה התיאורטית, דיברנו קצת על מחקרים באקדמיה וכו', שאלנו כל מיני שאלות של מהות, אבל אני רוצה ככה להעביר את זה קצת לפרקטיקה, לשטח. אשרף במידה מסוימת נתן לנו כבר איזושהי הצפה קטנה לשטח. אנחנו יודעים שלמרות שתיאוריות הן הרבה פעמים מאוד אטרקטיביות, ולפי התיאוריה הכל אמור ללכת חלק ומעולה ופשוט, בשטח זה לא כל כך פשוט. בתי ספר כמערכות הן לא בהכרח מערכות שתומכות בהכנסה של איכויות של קשיבות, כמו עצירה וגישה לא שיפוטית וכו' וכו' וכו'. אנחנו יודעים שבתוך זרם החיים היומיומיים בבית ספר, הרבה פעמים קשה ככה לעצור, לשים לב למה שקורה, לא להיות באוטומט. אז ונדה, השאלה שאני רוצה להפנות עלייך זה בעצם איך עושים את זה, איך מכניסים את האיכויות האלה לתוך שגרת בית הספר, איך דואגים שהדבר הזה יהיה מתוחזק, אולי דרך דוגמאות שתרצי לשתף איתנו, ואני רוצה גם להגיד שאנחנו נשמח גם לשמוע על אתגרים, כדי שלא יצא מצב שאנחנו מתארים פה איזשהו עולם ברוד שהכל מעולה, וכן, והתחלנו לתרגל, ועכשיו כולם כל היום מחבקים אחד את השני, אנחנו יודעים שזה לא עובד ככה, אז גם נשמע קצת על האתגרים ואולי על דברים שלא בדיוק הצליחו איך שתכנן. אז אני ככה אגיד שקודם כל, כדי להיכנס בכלל לבית ספר סגול, לתוכנית הזאת, אז אני ידעתי שאני רוצה, אבל היה לי ברור שאם רק אני ארצה, אז אין סיכוי שזה יקרה, ולכן ממש מהפגישה הראשונה ככה עם עמוס מנכ"ל התוכנית, אז הזמנתי אותו להנהלה, ואחרי שהוא הלך, אז עשינו רגע סוג של הצבעה, אם הולכים על זה או לא הולכים על זה, ואני חושבת שזה רכיב מאוד מאוד חשוב, דרך אגב, זה שההנהלה הצביעה, זה לא אומר שכולם בעניין, כולם מתחברים, כולם משתפים פעולה, אלא זו הייתה איזושהי הצהרת כוונות של אוקיי, הבית ספר יכול ללכת לכיוון הזה, כי היה ברור שרק אם ככה, נגיד ההנהלה המצומצמת הייתה מביאה את זה ואומרת אוקיי, הולכים לזה, אז זה לא היה קורה. ואני אגיד רגע מהרגע שיצאנו לדרך. מהרגע שיצאנו לדרך יש שני דברים. אחד, יש את התומך של בית ספר סגול. יש את צוות סגול, זאת אומרת שנפגש פעם בשבוע, והוא נפגש גם ללא הליווי של, כאילו גם ללא הליווי של בית ספר סגול. והתפקיד שלי זה להחזיק את זה, כאילו שזה קורה, לא משנה מה, לא משנה אם יש משהו בחוץ, ואני חושבת שבשנה וחצי שאנחנו ככה בתוכנית, ממש מעטות הפעמים שזה בוטל, וזה תמיד יתקיים, וגם צריך להתכונן לזה, צריך כאילו לא לבוא, וכזה מה יעלה, אלא ככה אחריות, אני בדרך כלל, ככה של מי שמובילים, אז זה להוביל את הדבר הזה, לבוא מוכנים ולנצל את הזמן הזה. וגם ההשתלמויות, הפגישות, זאת אומרת, לנסות לנצל את כל מה שבית ספר סגול מציע, התרגול ביום ראשון, כדי להיות גם אנחנו הכי טובים שאפשר, לנסות ללמוד את זה הכי טוב שאפשר, כדי שגם נוכל גם לשמיד דוגמה אישית, וגם להביא את זה, להוביל את זה. אז זה דבר ראשון. זאת אומרת, בעיניי זה ככה אחד הדברים שעזרו לנו, שיש את הצוות הסגור, וזה האנשים שכל הזמן השתכללו בזה, למדו את זה, והיו משוגעים לדבר. ומבחינת בית ספר, אז בית ספר זה מקום מוטרף, הוא לא נורמלי, אז אם רוצים לקדם משהו,
כדאי מאוד בהתחלה להתבסס על מה שיש. לצורך העניין, אם יש ישיבת הנהלה פעם בשבוע, אז כדאי להתחיל את ישיבת הנהלה בתרגול. ובאמת ככה התחלנו לתרגל, ואמרת אתגרים, אז לא כולם מתרגלים בהתחלה, וזה לפעמים ככה אנשים זזים באינחת, וממש כמו בכיתה, אני מתרגלת בכיתה המון שנים, אז יש את הילד שתולש את הדף, אז שנייה להיות גם עם סבלנות, ככה מישהו כתב בצ'אט שביום ראשון, לצערי הרב לא הייתי בתרגול הזה, אבל סבלנות זה דבר מאוד חשוב, אז בסבלנות, אז בסדר, אז יש מישהי שככה ענתה ל-SMS'ים, אז אנחנו רגע נמתין. בקיצור, להתבסס על זה, יש מליאת מורות פעם בשבוע, ימי ראשון, מתחילים מליאת מורות בתרגול. אז עוד פעם, פה זה הרבה יותר מורכב, זה המון אנשים, אבל לאט, לאט, לאט מתחילים להכניס את זה לישיבות, לצוותים, וזה אני מדברת רק על התרגול. איך מכניסים פדגוגיה מתבוננת? חשבנו על זה שאוקיי, אנחנו רוצים כבר לעלות שלב, יש לנו המון דרכים להכניס את המיינדפולנס לכיתה, איך נעביר את זה, איך נגייס את האנשים, אז ככה בצוות הסגול עלתה הצעה לפתוח קבוצת וואטסאפ, אני מורה לביולוגיה, יש למורים לביולוגיה, קבוצה שקוראים לה בוקר טוב ביולוגי, אז עשינו קבוצת עצירה ונשימה, וכל יום בבוקר, בשעה בבוקר נשלחת הצעה, מה אפשר לעשות היום, או כהצעה פדגוגית, או כעצירה יותר רגשית, עצירה, עיסוק קשב, בעיקר כוונות כאלה, ובאמת אנחנו יודעות שאנשים עושים, הם משתפים אותנו, אם הם עשו משהו, הם תמיד שולחים לנו ומתלהבים, וזה ממש עוזר להם, כי בעצם אם קודם משהו דיבר על מודל, מודל הכוונה עצמית, אז הסיפור של המסוגלות קצת נפטר פה, כי כאילו הם לא צריכים ללכת לשבת בבית, זה תכנן מה שאנחנו מציעים. עוד דבר שאמרנו, שרגע, אם זאת התרבות שאנחנו רוצים לקדם, אז אנחנו רוצים לקדם אותה בכל קהילת בית ספר. מה עם ההורים, מה עם צוות מנהלה, המורות, התלמידים. אז פתחנו מעין כזה מפגש בימי רביעי בערב של תרגול. תרגול שפתוח לכל הקהילה. לפעמים נכנסים הרבה אנשים, ולפעמים נכנסים, לא יודעת, 5 אנשים. אבל זה 5 אנשים מכל קהילת בית ספר, ואנחנו מתרגלים, ואני חושבת שזה איזושהי אמירה, שאם מישהו רוצה לתרגל, יש איפה. לא צריך להירשם לאיזה, לא צריך לנסוע להודו, ולא צריך להירשם בחופש הגדול, יש מרחב שמתרגל. ואני אגיד רגע אתגרים, אני חושבת שלמדנו שאנחנו לא היינו יחצניות כל כך טובות למיינדפולנס, וכאילו בעצם התחלנו להחצן את המיינדפולנס עוד לפני שאנחנו הכרנו, כי בעצם נכנסנו לתהליך. היה לנו ברור שאנחנו עוד לא יודעות עד הסוף, אבל עדיין, ניסינו ככה לגייס אנשים, והיום אנחנו עושות פעולות תיקון עם חלק מהאנשים, בשיחות האישיות למשל שקיימתי עכשיו, אז אחת מהשאלות ששאלתי זה, איפה אתה על הרצף של המיינדפולנס? ובאמת עלו המון המון דברים, כמו טעויות נפוצות, כן? אז עכשיו בעצם המשימה שלנו זה לתקן את הטעויות הנפוצות ולנסות להסביר ולדברר וליחצן את המיינדפולנס כמו שהוא, בסדר? לא להגיד משהו אחר, אלא פשוט אנחנו מבינות שאולי אמרנו, לא שאמרנו, אולי בפעולות שלנו, אולי שזה כאילו זה כבר איזשהו מושג שכבר אנשים יש להם איזה ידע קודם עליו. Mm-hmm. אז זה ככה אתגר, וגם אתגר ש... כאילו יש שגרה, אז את רוצה שנעשה את השגרה? או שאת רוצה שנעשה פעילויות מיינדפולנסיות, אז האתגר הוא לייצר איזושהי סינרגיה בין כל מה שאנחנו בעצם מבקשות מהצוות. אז מה שאת בעצם אומרת זה שקודם כל צריך מחויבות של הארגון, והמחויבות של הארגון מתחילה מההנהלה ומהצוות המוביל, שהם בעצם הכוח המניע של זה בתוך בית הספר, זה גם הופך את זה למשהו של בית הספר ולא למשהו שבא מבחוץ. הדבר השני שאת אומרת זה להתאפס בשגרות קיימות, זאת אומרת לא להפוך את זה למשהו נוסף, אלא להכניס את זה, נגיד כמין צבע עדין לכל הפעולות שבית ספר עושה ממעלה, וככה זה ככה גם הופך את זה ממש חלק מה-DNA. והדבר האחרון שאמרת, שהמי שמאוד ריגש אותי, כי אני לא ידעתי שזה מתקיים אצלכם, זה הנושא של קהילה, ולהבין שקהילה של בית ספר זה לא רק מורים ותלמידים, זה גם הורים, זה גם צוות מנהלי, זה כל מי שעוטף את בית הספר, ופה אני שוב חוזרת לנושא של היום העיון, החיבור של הרקחה האנושית, ממש לייצר רשת של אנשים שמתאחדים סביב הדבר הזה, שמרגישים שנותן להם ערך, זה מקסים בעיניי. תודה, ונדה. תודה רבה.
את השאלה הבאה אני אשמח להפנות לרותי, וכאן אנחנו קצת עוברים לשאלה של תרבות ושגרות, וככה אפשר להתחבר לזה מהדברים שוונדה אמרה. אנחנו בעצם יודעים שמתוך העבודה האישית שכל אחד עושה בבית ספר סביב התרגול, לאט לאט מתחילה להיווצר איזושהי תרבות קשובה ברמת בית הספר, והתרבות הזאת יושבת על שפה משותפת, וכמו ששמענו אצל וונדה, על שגרות שמתחילות לאט לאט לבנות בארגון, וזה מחבר את האנשים באמת לקהילה שיש לה מכנה משותף, כן? השפה, מכנה משותף, ערכים משותפים, אמונות משותפות. ורותי, הייתי שמחה אם תוכלי קצת לספר לנו על התרבות הקשובה אצלכם בבית הספר, איך זה נראה, איזה פעולות אתם עושים, ומה זה הוסיף למה שהיה קודם? זאת אומרת, במה זה ככה אולי קצת שדרג את מה שגם ככה קורה אצלכם בבית הספר, שאני יודעת שאתם עושים שם דברים מדהימים, גם עוד לפני שנכנסתם לעולם המיינדפולנס. תודה. אז באמת כמנהלת 10 שנים בבית הספר, שיש סדירויות, אני חושבת שאחד הדברים שבאמת יוצרים תרבות ושפה משותפת, זה שגרות וסדירויות, ובעיניי זה משהו מהותי, כי יש הבדל בין לדבר על ולעשות את. אנחנו יכולים להשתלם שנה ועוד שנה, ואני מכירה השתלמויות שבאמת השתלמנו ולמדנו, אבל זה נלמד ונכנס לאיזושהי מגירה. ומה שקרה כאן היה לנו מאוד מאוד חשוב בצוות הניהול, להכניס מיד לשגרות ואפילו שגרות מוכרות. אז בעצם מה עשינו קודם? היה לנו באמת מיומו כמעט הראשון של בית הספר, בבוקר יש לנו רצועה של 20 דקות שהייתה נקראת, מה נשמע? וב-20 דקות האלה המורות לא פתחו במתמטיקה או אנגלית או עברית, אלא בשיח. שיח רגשי, חברתי, דברים שהמורות הביאו, נושאים שהמורות העלו, או דברים שהעסיקו את התלמידים. ובאמת זה היה שיח של באמת אינטראקציה בין אנשים, בין אישית, בין חברים, זה יכול היה להיות קשיים חברתיים, ובאמת מה נשמע סבב סביב הנושאים האלו. רצינו לשדרג, בעצם ככה לעשות את זה נכון יותר, טוב יותר, והפכנו את הבוקר הזה לבוקר קשוב. והשגרה הזו שהיא הייתה מוכרת למורות מאוד מאוד עזרה לנו להטמיע את המהלך הזה, את הסדירות הזו. יש לנו ממש צבוע במערכת רצועה. אז המורות ידעו שאוקיי, יש לנו בבוקר קשוב ומה עושים בו בעצם. ואז צריך לעשות את הליווי הזה, את החיבור בין ההשתלמות ובין הליווי שאנחנו מקבלות למעשה. ויצרנו ככה לאט לאט שגרה של פעילויות, ומה שיפה היה לראות, כמו היום שעשינו ככה 10 דקות של הפוגה פעילה מאוד, שהתחשבה בגוף, לפעמים ההפוגה היא של קשיבות פנימית. אז אותו דבר אנחנו עושים בבית הספר, כל מורה, יש מגוון של מורות, כל מורה לפי האופי שלה, וגם לפי, איך אומרים, מצב הרוח של הכיתה באותו בוקר, ומה שהיא מרגישה שקורה בכיתה, מחליטה, ובהתאם גם לתוכנית, אני אגיד שיש תוכנית בסיסית, ויש באמת דברים שעולים באותו רגע, כי צוות המחנכות של אותה שכבה, הן יושבות שבוע לפני ביום רביעי חמישי, ומתכננות את השבוע שאחרי, על מה הם ישימו דגש בעצם בבוקר הקשוב, איזה פעילויות. אז אני רוצה לתת באמת שתי דוגמאות מאוד מאוד קטנות. אם ההחלטה שלנו היא לדבר ולעבוד על קשר פנימי, אז אנחנו מדברים על זה לאורך כל השבוע, ופעילות לדוגמה יכולה להיות, יש לנו יומן מסע, שגם לכל ילד יש מחברת שמלווה אותו לכל בית הספר, והיא נמצאת בבוקר על השולחן יחד עם בוקר קשוב. אנחנו לעתים משתמשים בה, ולעתים לא. ודוגמה יכולה להיות, מה מזג האוויר הפנימי שלי היום? וזה יכול להתחיל בשיר מאוד יפה, שמדבר על מזג האוויר ועל רגשות, ומשם כל ילד בעצם כותב לו במחברת ביומן המסע, מה מזג האוויר הפנימי שלו. המורה קוראת במחברות, מגיבה אליהן, ואז היא באמת יודעת מה מזג האוויר הפנימי של הילד. הילד יודע, וזה חשוב יותר, מה מזג האוויר הפנימי שלו, הוא קשוב לרגשות שלו, לצרכים שלו, למצב הרוח שלו, ובעצם המטרה שלנו גם לעשות את הבוקר הקשוב היה שיש איזושהי הפרדה בין מה שקורה בבית למה שקורה בבית הספר, ולא רק בין הבית לבית הספר, אלא בתוך בית הספר, בין מה שקורה ברבע שעה הראשונה, לשגרת לימודים הרגילה, והילדים יודעים שזה זמן
שאני קשוב לעצמי, ואני קשוב לחברים שלי, כי זה תלוי מה אני עושה, ואני אגיד שאם אני רוצה לשים דגש על תקשורת בין אישית, אז הפעילות של המורות באותו שבוע היא תהיה סובבת סביב, למשל עשינו ספיד דייט עם תמר, עשינו השבוע בהשתלמות המורות שלנו, ומיד המורות לקחו את הפעילות הזו, וראית שבכיתה א' ילדים עשו ספיד דייט, ובספיד דייט הם אמרו לכל אחד, חמישה דברים, שיש להם כמה, 15 דברים משותפים להם, מדהים לראות איך ילדים שלא מכירים אחד את השני, פתאום מוצאים 10 דברים משותפים, זה ריגש את הילדים, זה ריגש את המורה, זה לימד את המורה דברים על הילדים, זה לימד את הילדים דברים על ילדים אחרים, וגם באמת ביקשנו מהם לא להושיב ליד ילדים, לא לשבת ליד ילדים שהם מכירים. אלה שתי דוגמאות שבעצם נותנות לנו איזושהי הצצה. אנחנו יכולים, יש לנו מגוון של סרטונים שיעל סטרץ, שגם מעבירה את הסדנה, את ההשתלמות אצלנו, יש לה סרטוני מיינדפולנס שאנחנו מאוד מאוד נעזרים בהם, כי לא כל המורות, ופה אני ככה נכנסת קצת לאתגרים ולתרבות, כי התרבות היא בוקר קשוב בדרך שלך, באמת אני נותנת את האוטונומיה המרבית, לעשות מה שטוב לכן בכיתה, מה שהצרכים של הכיתה, אבל צריך לעשות את זה. עכשיו יש מורות שבאמת פחות מתחברות, אז יש מורה לחינוך גופני, ברור שהיא תתחבר לפן הגופני של מיינדפולנס, ודווקא לפעילות עם שיר או בלי שיר, או מתיחות או כל דבר שהוא, לעומת מורה לספרות שתרצה פשוט לכתוב, לאפשר לילדים לכתוב, אז גם צריך להתייחס באמת לחוזקות של כל מורה, וגם לחוזקות של התלמידים, ולראות מה הילדים רוצים. אנחנו מאפשרים למועצת התלמידים להעלות נושאים שהם רוצים להביא בבוקר הקשוב, ואיזה פעילויות הם מציעים וגם עוזרים למורה, ממש מגישים בקו עם המורה את הבוקר הקשוב. הבוקר הזה משפיע על כל היום, כי זה יכול להיות גם בבוקר, ופתאום אחרי הפסקה ילדים חוזרים, לא שקטים. רבו אחד עם השני, דיברו, לא יודעת מה. המורה אומרת, אוקיי, אנחנו 3 דקות, רגע, שוכבים, שמים ראש על השולחן, משמים נשימות, מרגישים את הרגליים, מרגישים, ממש עושים להם 3 דקות של הפוגה, והילדים מחכים לזה. כשאנחנו שואלים את הילדים, הם מספרים לנו שזה מאוד מאוד עוזר להם לעשות את ההפרדה הזו בין הבוקר, של הבית לבית הספר, בין החברים שתמיד מעסיקים אותם בהתחלה, לבין הפניות ללמידה, ואנחנו רוצים שהם יהיו פנויים ללמידה, והם בעצמם אומרים לנו, זה מאוד מאוד עוזר לנו. התרבות הזו הייתה קיימת, היא עכשיו משודרגת לתרבות קשובה, וזה מה שיפה בה, היא נותנת לנו באמת את כל מגוון הפעילויות, יש לנו מניפה, בית ספר סגול, ככה הכין לנו מניפה מקסימה, ואני אדם מאוד מאוד יישומי, יום למחרת הקובץ היה בבית הדפוס, והמורות קיבלו מתנה מניפה, שהן פשוט מחפשות באותו בוקר, דקה לפני, יום לפני, וגם אם פתאום עכשיו אני צריכה משהו, ויש פעילות נגישה. יתרה מכך, בנינו קובץ מאגר משותף לכל הצוות, לפי שכבות, כי מאוד מאוד חשוב גם להתאים את הפעילות לגיל, לא, פעילות של א' לא מתאימה לבב, וגם הפוך, ובנינו ממש מאגר פעילויות בקובץ דרייב, שכל מורה שמעבירה פעילות מיוחדת, עם דפים, עם סיפורים, עם תמונות, פשוט מכניסה את זה לקובץ, ואותו צוות שיושב להכין את השבוע לאחר מכן, אומר, וואו, אני רוצה את הפעילות הזו, גם אני רוצה להתאים אותה לגיל שלי, אני אקח אותה ואני אעשה התאמה. וזה פשוט יפה לראות איך התרבות כבר נמצאת בבית הספר, איך ההורים יודעים עליה, כי איך אומרים, בתוך הזומים האלה והלמידה מרחוק, המשכנו לעשות את הבוקר הקשוב, למרות הקשיים המאוד מאוד גדולים לעשות את זה מרחוק, אבל גילינו שההורים לומדים ושומעים, ופתאום אומרים, וואו, איזה יופי, לא ידענו שזה מה שאתם עושים בבוקר, תענוג, רק שמענו על זה. יופי, תודה רותי, את בעצם מתארת שוב פעם איזושהי שגרה בית ספרית שכבר הייתה שם קודם, אבל עברה איזשהו שדרוג, יש לכם עכשיו איזשהו ארגז, כלים שמאפשר למורים לבחור להיות עם תרגולים שנוחים להם, וגם את מדברת על קהילת מורים לומדת, קהילה שמשתפת, קהילה שעובדת ביחד באמת ליצירה של משהו מאוד מאוד ייחודי בבית ספר, המון המון תודה. לשמחה. את השאלה האחרונה שלי, אני אשמח להפנות לאיילת, שאמרתי את איילת לסוף, ופה אני רוצה לדבר קצת על הייחודיות של בית הספר, בסדר? כי בעיניי,
אחד הדברים הכי מיוחדים שיכולים לקרות, זה חיבור בין התוכנית לדברים אותנטיים שכבר קיימים בבית הספר, כי הרי כשאנחנו נכנסים לבית הספר, אנחנו לא מגיעים ללוח חלק. בית הספר יש לו איזשהו DNA, יש לו ערכים, יש לו רצפן, יש לו חזון, ואיילת, ממך אני אשמח לשמוע איך אתם עשיתם את החיבור הזה, כשהתחלתם בעצם להכניס את האיכויות של המיינדפולנס ואת האיכויות של הארגון הקשוב לתוך בית ספר, איך חיברתם את זה עם ה-DNA, איך להתחבר עם הערכים שלכם, עם הכיוון שאליו רציתם ללכת ממילא? אתה לשתק. אני רואה אותך על השתק, אלון, אתה יכול פה לעזור לנו? רגע. עכשיו את שוב על השתק. זהו. כן. לא, אמרו לי שההוסט רק יכול לשחרר אותי. טוב, אני אספר שאנחנו נכנסנו לתוכנית של בית ספר סגול בתזמון מושלם, אנחנו נכנסנו אליו במקביל לתהליך של כתיבת חזון, ובאמת אנחנו סיימנו את כתיבת החזון בשנה השלישית שלנו בתוכנית, ואני בטוחה שאילולא התוכנית, התוצר לא היה יוצא כל כך מדויק וכל כך אנחנו. המיינדפולנס הבהיר לנו וחידד לנו מי אנחנו, מה עוד אנחנו רוצים להיות, איזה ערכים חשובים לנו. למשל, אחד הדברים הבולטים אצלנו בחזון זה שבית הספר יש סביבה שמעמידה את האדם במרכז, ויש כמו המיינדפולנס לממש חזון כזה. עכשיו תשאלו, מה, לא הייתם לפני כן בית ספר קשוב? לא, ברור שהיינו, והיינו מאוד, אני חושבת, קשובים ומכילים, והיבטים רגשיים היו ככה באמת בראש סדר העדיפויות, אבל אני חושבת שההבדל, כשהתוכנית נכנסה, הדברים נעשו מתוך הבנה עמוקה, ממקום פנימי שצמח לאט לאט והתבסס, לא כי המנהל דורש ולא כי המנהלת אמרה ככה, זה באמת משהו שהבשיל ככה אצל אנשים וצמח לאט לאט, והיום אנשים עושים את הדברים מתוך תובנות מאוד מאוד עמוקות. אחד הדברים החשובים שככה הנחו אותי כמנהלת שהכנסתי את המיינדפולנס לתוך בית הספר, קודם כל הכנסתי אותו, בכלל לא חשבתי מה אני רוצה כרגע מהתלמידים, הכנסתי אותו על מנת לטפח את ההון האנושי בבית הספר, אך ורק נכנסתי אותו לרווחת הצוות, במשך שנתיים היו לנו תוכניות של מיינדפולנס, וכהשתלמות פתוחה לצוות, תרגולים שבועיים, תרגולים בקבוצות במהלך יום העבודה, ובאמת אנשי צוות, כל הזמן שאלו, מה אני צריך לעשות עם זה בכיתה? אתה לא צריך לעשות עם זה שום דבר בכיתה, זה מתנה בשבילך, זה לך כרגע, אתה לא צריך לעשות עם זה שום דבר, ובאמת אנשי צוות דיווחו, גם מורות, גם סייעות, שהמיינדפולנס הציל אותם בחיים האישיים שלהם, שהם מתרגלים, שהם למדו לנשום, שהם למדו להשעות תגובות, הם הרגישו ממש שהם קיבלו מתנה. וזה לאט לאט ככה התחדד לנו שאם אנחנו נעניק את המתנה הזו לצוות, ואם אנחנו נטפח את ההון האנושי בתוך בית הספר מבחינה רגשית, זה ישליך על העבודה בכיתות גם אם לא נדרוש מהצוות לעשות שום דבר, וכך באמת קרה. אנשים הרגישו שרואים אותם, שדואגים להם, ואני חושבת שזה יצר מעין ברית בין הצוות לבין בית הספר, זאת אומרת, זה יצר איזושהי מחויבות, הצוות כל כך דואג לי, אני מסור ונאמן למקום שבו דואגים לרווחה שלי, המקום הזה דואג לי, המקום הזה מטפח אצלי כל כך הרבה מיומנויות, אז אני מחויב למקום הזה ואני מסור, ואני באמת מרגישה שבשלושת השנים שככה התוכנית, אנחנו בשנה השלישית כבר מסיימים אותה אוטוטו, אני מרגישה באמת שמסירות של הצוות הלכה ובאמת הפכה להיות עצומה, אנשים מחויבים, מרגישים מחויבים למקום, נוצרה מעין ברית בלי שהיא תדובר בכלל. אנחנו לא נמצאים כאן בבית ספר, זה חידד גם את העובדה שאנחנו לא נמצאים כאן בבית ספר רק כדי להפעיל תוכניות לימודים ולטפח פדגוגיה, אנחנו כאן גם לטפח מיומנויות חברתיות ורגשיות, וגם שלכם הצוות, לא רק של התלמידים, אנחנו פה דואגים גם לכם הצוות. רק אחרי שהצוות ככה ממש חווה את המיינדפולנס, והתחלנו ככה לאט לאט להעביר אותו אל תוך הכיתות, כמובן, כמו שאמרו קולגות שלי כאן,
לא נכפה על אף אחד שום דבר, כל אחד בקצב שלו, כל אחד בחר איזה כלי שהוא מתחבר אליו, שמתאים לו, זאת אומרת, כל אחד יתחבר לתוכנית באמת מהמקום האישי שלו. ורק אחרי באמת, שאני חושבת רק בשנה השלישית לתוכנית, בחרנו איזושהי פרקטיקה שאנחנו הכנסנו אותה באמת כשעה צבועה במערכת לכל הכיתות, וזה מעגל הקשבה. באמת מעגל הקשבה הוא בשעה אחת קבועה במערכת, בכל בית ספר. אני מתרגשת בשעה הזו כמו שלא התרגשתי מעולם. אני עוברת בכיתות, אני רואה מורות ותלמידים יושבים על קריות, על מחצלת, ופשוט מקשיבים אחד לשני. המטרה של מעגל הקשבה זה באמת ככה לפתח אצל התלמידים ואצל הצוות תקשורת מקרבת והקשבה אחד לשני ללא שיפוט וללא ביקורת. ואני חייבת לומר שהיה כאן גם איזשהו קושי, היה ויכוח, זאת אומרת לאורך כל השנה שאנחנו הפעלנו את מעגל ההקשבה, כל הזמן נפגשנו ושאלנו אחד את השני מה אנחנו עושים במעגל ההקשבה, מה היה לי קשה, ועשינו איזה סיור מוחות, כל אחד ככה סיפר על כל מיני נושאים שעולים אצלו בכיתה, ובאמת ככה הפרנו אחד את השני. אבל היה קושי אחד מאוד גדול למורים שאני שמתי לב אליו, המורים אמרו, איך אני יכול להקשיב לילד בלי להגיב לו, בלי לשאול אותו שאלות, בלי להגיד לו יופי, בלי... זאת אומרת, זה היה משהו שהוא כל כך קשה למורים, והיום הם תרגלו את המיומנות הזו, והם למדו להקשיב לתלמידים, הקשבה לא שיפוטית, בלי תגובה, והם אמרו, כשהם לא מגיבים, פתאום הילד כל כך מעמיק במה שהוא מדבר ומספר, ואנחנו לא נבלים משקט, ואנחנו מחכים עוד קצת ועוד קצת, והם מספרים שיוצאים במעגל דברים שבדרך כלל הם היו קוטעים אותם עם השאלות שלהם. נו, אז מה עשית אחר כך ומה קרה ואיך? זאת אומרת, יש פה איזושהי מיומנות שהמורים עצמם למדו ותרגלו תוך כדי הקשבה לתלמידים במעגל. זה מעגל שהוא מאוד מאוד מוצלח והוא מאוד מאוד מתפתח, כל הזמן הוא מתפתח וכל הזמן אנחנו ככה מחדדים את הכללים של המעגל, שואלים שאלות, מערערים, והמורות מדווחות בעיקר שזה מעודד את התלמידים לשיתוף ולשים לב לעצמם, ומחכים ממש בסקרנות ובשמחה למעגל הבא. הרבה פעמים המורות שומעות, טוב, אני אספר את זה כבר במעגל, אני אשתף במעגל. זה באמת ככה משהו מאוד מוצלח, ובגלל שהמעגל שלנו מאוד הצליח, אז אנחנו עכשיו יזמנו עוד, אנחנו בתהליך של פיתוח של עוד איזה יוזמה, עוד איזה פרקטיקה שעונה גם על הצורך בתקשורת מקרבת ובהקשבה, ואנחנו מפתחים עכשיו בתוך בית הספר פינות הקשבה. אז עכשיו אנחנו ככה בתהליך של לחשוב איך תיראינה הפינות, מה יהיה בתוכן, מי שב, למה יושבים שם, מה צריך. אז אנחנו באמת ככה הבאנו עכשיו את זה לשטח, ותוך כדי הקשבה אנחנו נפתח את פינות ההקשבה האלה בתוך בית הספר. תודה רבה ילד, זה מאוד מרגש שאת ככה השתמש במילה ברית. ברית זה מילה מאוד חזקה, וככה אני שומעת מהדברים שלך שאצלכם לא מיירתם לפתר קדימה, לקחתם את זה בצעדים קטנים, אמרת, הכנסתי את זה בהתחלה לצוות, והיה לי אמון בצוות, שאם הצוות יתחבר לזה זה גם יגיע לתלמידים. עכשיו את באמת מדברת על תהליכים מאוד מאוד מרגשים של הקשבה, של שופן, של ציבור של קהילת בית הספר, של מקום שיש בו מחויבות אחד לשני ולארגון, זה מאוד מאוד מרגש, אני מודה לך. אני חייבת להגיד שאני הייתי יכולה להמשיך להקשיב לכם שעות, אני בתור מי שיותר בצד הבדאי של התוכנית, אני פחות בשטח, אז אני פחות שומעת את הסיפורים האלה ברמה היומיומית, אז אני ככה ממש מתרגשת מהדברים האלה. אני חשבתי לסיים עם איזשהם דברי סיכום, אבל אני חושבת שכל דבר שאני אגיד הוא יתגמד לעומת הדברים שאתם אמרתם, אז אני פשוט אתן לדברים שאתם אמרתם ככה להישאר באוויר ולחלחל. אני מודה לכל המנהלים והמנהלות שהשתתפו בפאנל, באמת על הזמן שלכם, אני יודעת שאתם אנשים מאוד עסוקים בטח בתקופה הזאת, וזהו.